יום ראשון הבא יש לי מחויבות אחרת, אז בשבוע הבא לא יהיה שיעור, ונחדש את השיעור לעוד שבועיים. כן, רבי יהודה הלוי ממשיך את הדיון בהבדלים שבין האידיאולוגיה של הקראים מול האידיאולוגיה של חז"ל, הוא טוען טענה שנראית קצת הפוך על הפוך. לכאורה, מי נצמד יותר לפורמליה ההלכתית, ומי יותר גמיש? למי יש יותר גמישות פרשנית? לקראים או לרבנים? לכאורה, הקראות היא מאוד מאוד נוקשה, כי היא הולכת על פי פשוטו של מקרא, והמסורת הרבנית היא גמישה, כי התורה שבעל פה משחקת עם התורה שבכתב איך שבא לה. רבי יהודה הלוי טוען טענה הפוכה 180 מעלות. הוא אומר, המושג פשוטו של מקרא כפרשנות הכרחית אחת ויחידה לפסוקי התורה, דבר כזה פשוט לא קיים. התורה לא מנוסחת בניסוח שיש לו פרשנות חד משמעית. והאמת היא שאף פעם המילה הכתובה לא יכולה להיות לפרשנות חד משמעית. יכולה להיות פרשנות מסתברת יותר ומסתברת פחות, אפשר להתווכח על הסתברות של פרשנות. אפשר גם להגיד שיש פרשנויות שהן לא עומדות בשום מבחן לשוני, אבל לכל משפט כתוב יש כמה חלופות פרשניות. ובסופו של דבר, הבחירה בין חלופות פרשניות היא במידה רבה על פי העולם הרוחני והתרבותי האישי. אישי, קולקטיבי, של דור מסוים, של קבוצה מסוימת, כי יש פרשנות שהמסקנה שעולה ממנה מתיישבת על הלב, ונאמץ אותה, ויש פרשנות שפחות מתיישבת על הלב, וגם מבחינה לשונית היא יכולה להיות יותר משכנעת, בסופו של דבר נראה אותה כמופרכת, לא נראה לקבל אותה. אומר, מהו הדבר הכי יציב? מסורת חיה. אפשר להתווכח בלי סוף על הפרשנות של המונח פרי עץ הדר. אבל אם דור אחרי דור אנחנו נוטלים אתרוג בחג הסוכות, אז אין ספק שפרי עץ הדר זה אתרוג. או אם בפועל אנחנו, כל אדם שהוציא עין לחברו, אנחנו דורשים לנו פיצוי כספי, זו מסורת החיה שעל פי אנחנו נוהגים, אז גם מבחינה לשונית, עין תחת עין, מתפרש באופן יותר הגיוני כפשוטו, אז על פרשנות אפשר להתווכח, והראינו הוכחות מפסוקים מפורשים מספר ויקרא, שעין תחת עין, הפירוש היותר מדויק זה ממון, והוכחנו את זה, אבל הפרשנויות יכולות להיות כאלה, יכולות להיות כאלה, אבל מסורת חיה היא נתון. איפה אנחנו מסתבכים? כאשר המסורת החיה נקטעת. הזכרתי שזו אחת הבעיות שלנו עכשיו בדור התחייה הלאומית, שקראו לנו כמה דברים. קודם כל, משבר הגירה
שקטע הרבה מסורות, במיוחד ביהדות אשכנז, שלפני קום המדינה אנשים צעירים עזבו את בית הוריהם ואת קהילותיהם ועלו לארץ, עוד לפני שהפנימו עד הסוף את המסורות החיות של הקהילות שלהם, והדור הקודם נספה בשואה. לכן המסורת נקטעה, אבל גם אצל יהדות המזרח שהגיעה בנעריה, בזקניה, הגיעו חמולות שלמות והתיישבו, לפעמים חמולה שלמה ביישוב מסוים, בשכונה מסוימת, בעיר מסוימת, משבר ההגירה קטע מסורות. דבר נוסף, חזרנו לארץ, אנחנו צריכים להתמודד עם דברים ש2000 שנה לא התמודדנו איתם. 2000 שנה, הלכות מדינה, למעלה מ2000 שנה, הלכות מצוות בארץ, 1500 שנה, ונוסיף לזה את המודרנה שיצרה מציאות חדשה, אז זה הרבה יותר מסובך. וגם אז, כאשר יש לך איזושהי מסורת ברורה, זאת אומרת, רק רגע, אני עושה ניווטים, אני מוצא את עצמי שמתברבר, אני חוזר אחורה עד הנקודה הוודאית האחרונה, וממנה אני מתחיל לחפש מחדש. והמסורת של התורה שבעל פה, כפי שהיא מתועדת, לא רק במילים, אלא במשא ומתן, בוויכוחים, שמשמרים גם לא רק את המילים, את המשפטים סתומים, אלא את רוח הדברים, את ההיגיון הפנימי שלהם, חוזרים אחורה עד הנקודה הוודאית האחרונה, וזה נותן לנו איזשהו עוגן יציב. שמתוכו אפשר להתווכח. אבל הפוך על הפוך, נוצר מצב שבו הקראות הייתה מאוד מאוד גמישה, כי כל אחד פירש את הפסוקים איך שנראה לו, שאין שום ממסד שמחייב לפרש באופן מסוים, לעומת היהדות הרבנית, שהייתה לה מסורת פרשנית הרבה יותר מוצקה. אלא מה, בסופו של דבר, המסורת הפרשנית הזאת, לפעמים מייצרת מסקנות, שבהיגיון הפשוט של בן דורנו, המסקנה נראית קצת מופרכת, לא מתיישבת על ליבו. גם אם הרבנים כן משוכנעים שזאת האמת ההלכתית, בעל הבית הפשוט, האינטואיציה שלו לא מסתדרת עם זה. נראה לו, לא מסתדר לו עם השכל הישר שלו. ואז רבי יהודה הלוי מתמודד עם זה. ומי שנלאה מהשיג חוכמתם, ולקח דבריהם כטעמו וסברתו, זאת אומרת, מי שלא הצליח להבין את ההיגיון של ההלכה, והוא מנסה לדון על מסקנות ההלכה על פי טעמו וסברתו האישיים, יהיו נוחרים, יהיו מוזרים בעיניו, כאשר הם דברי הצבעים והגלגלים, זאת אומרת, כאשר דברי חכמי הטבע וחכמי הגלגלים נוחרים בני עם הארץ, בני המון. הוא אומר, גם במדע, הדברים נכונים היו לגבי המדע של ימי הביניים, נכונים פי כמה וכמה לגבי המדע של המדע החדש. הפער בתפיסת המציאות בין האינטואיציה האנושית הפשוטה לבין מה שהפיזיקאים והביולוגים מבינים באמת, הוא עצום. תורת היחסות של איינשטיין, במידה רבה, היא הוכחה. הוכחה בניסויים חד משמעיים, ולמרות שעברו למעלה מ100 שנה מאז שפורסמה, לא הצליחו להפריך אותה. עכשיו, תורת היחסות של איינשטיין
מביאה למשהו אבסורדי, והאבסורד הזה, כמו שהבנתי, אני יודע, ששמעתי הרצאות על זה, הוא נבדק, והוא הוכח עובדתית. הוא טוען שככל שהמהירות החיצונית של גוף מסוים היא גבוהה יותר, כך המהירות של התהליכים הפנימיים שבו איטית יותר. תיקח חללית, תטיס אותה במהירות קרובה למהירות האור, על יושבי החללית יעברו כמה דקות, ועלינו בכדור הארץ יעברו כמה שנים. למה? כי אפילו התהליכים הביולוגיים בגופם של האסטרונאוטים יהיו איטיים הרבה יותר מאשר התהליכים הביולוגיים שעוברים עלינו. יכול לקרות להם מה שקרה לחוני המעגל, שישן 70 שנה והתעורר ומצא את עצמו עם הנכדים שלו, שלא הכירו אותו ולא מצאו איתו שפה משותפת בכלל. זה אבסורד. מבחינה אינטואיטיבית, אבסורד גמור. מדעית זה אמת. אומר יהודה הלוי, אותו דבר. מה שנראה באינטואיציה הפשוטה של בעל הבית הפשוט, כאבסורד ומופרך, מבחינה הלכתית מוכח. והם החכמים עצמם, שמדקדקים בגבולי הדינים, ויורו היתר והאיסור במיתת הדין, מראים לך גם מה שאינו נאה מתוך הגבולים ההם, כאשר מגנים אחרי בשר קוסקוס, והוצאת מזמון מתחולת הדינים, מטרת הליכה מקוצת בשבת, נערו ותרת אנשים. אני אעצור לרגע, המשפט הוא משפט מורכב וארוך, אני אסביר קודם מה המשפט הזה אומר, ואז נקרא אותו עוד. בא רבי יהודה הלוי ואומר, ישנם דברים בהלכה שנתפסים כאבסורדים, ובאמת האינטואיציה שרואה בהם אבסורד היא נכונה, ואף על פי כן ההלכה נכונה. ואיך חז"ל מגשרים על הפער הזה בין האינטואיציה לבין ההלכה הפורמלית, הם מגדירים את מה שאתה תופס באינטואיציה כלפנים משורת הדין. בהמה מסוכנת. בהמה, הרי טרפה זה בהמה שיכולה באיזושהי מחלה, שבאופן טבעי היא אמורה למות בתוך שנה, בתוך 12 חודש. עכשיו, מבחינה זאת בהמה שגוססת, אומרת למות באופן מיידי, אבל אין בה אף אחת מרשימת הטרפות הפורמלית, מותר באכילה היא כשרה. אף על פי כן, לפנים משורת הדין, אנחנו נמנעים מלאכול מסוכנת. למרות שפורמלית היא כשרה. אני אביא עוד דוגמה. הוצאת ממון בתחבולת הדינים. אחר כך נסביר את זה קצת יותר בהרחבה. לזכות במשפט באמצעות טריקים של עורכי דין. בעצם, במשפט, כל אחד טוען את טענותיו, כפי שהוא משוכנע בהן, כל אחד מציג את העובדות, ומשתמש בסדרי הדין פשוט בשביל לסייע לשופט לברר את האמת, כל אחד תורם את תרומתו לבירור האמת, ואז השופט, שהוא אובייקטיבי, הוא לא שבוי, לא באינטרסים של התובע, לא באינטרסים של הנתבע, יגיד מה האמת. אבל יבוא עורך הדין של אחד מהצדדים, הוא יודע שהטענה שלו היא טענת סרק. אבל הטענה הזאת, מה נעשה? הטענה הזאת היא קבילה משפטית. הוא ימצא טעות כתיב בכתב התביעה. ברור לכולם שיש טעות כתיב. פורמלית, הטעות הזאת, הוא מצליח לשכנע את השופט שהטעות הזאת היא לא מאפשרת לפסוק על פי מה שכתוב שם.
סיפור ששמעתי כמה פעמים, שמעתי אותו בכמה גרסאות, אבל בסופו של דבר זה כנראה, כל הגרסאות מובילות לאותו אדם. אדם נסע ברכב שלו, ואורות הבלימה לא היו תקינים. עוצר אותו שוטר, עושה לו טסט מהיר לרכב שבצד הדרך, כותב דוח, האור בעין, האור האחורי לא תקין. הנהג לא התבלבל, הלך לרופא, אמר לו, אל תשאל שאלות מיותרות, תבדוק אותי בבקשה, תפשיט אותי, תבדוק אותי, תן לי בבקשה אישור שהאור האחורי שלי תקין. הגיע למשפט, השוטר מוציא את הדוח, הנער נסע ברכב כשהאור האחורי לא תקין, והוא שולף את האישור של הרופא, האור האחורי שלי תקין, יצא זכאי. עכשיו הרי ברור שזה טריק, ברור שאותו אדם עבר עבירת תנועה, הוא נסע ברכב שאסור לנסוע בו, מסוכן לנסוע בו, אם נורות הבלם לא תקינים, זה פיקוח נפש. עבירה הלכתית, מצוות עשינו התורה, נשמרתם עד נפשותיכם, וכל השוטר המצווה להוריד אותו מהכביש, על פי מצוות לא תעמוד על דם רעך. וכל הדברים הללו גם מעוגנים היטב בחוקי המדינה. להוציא אותו זכאי רק בגלל טעות כתיב של שוטר, זה לא מוסרי. אז חכמינו מגנים הוצאת ממון בתחבולת הדינים. או התרת ההליכה מחוץ לתחום בשבת בתחבולות בני עירוב. אסור לצאת יותר מ2,000 אמה. ממקום היישוב יש כללים הלכתיים מאוד מאוד ברורים, כיצד מודדים את 2,000 אמה בפועל, יוצא מצב שבו כמעט בכל נקודה אפשר לצאת מהיישוב מרחק הרבה יותר גדול מאשר 2,000 אמה, יש רק 4 נקודות על המפה, שמרחק ההליכה בניצב, זווית ישרה, הוא רק 2,000 אמה, כל שאר הנקודות יש יותר, אבל יותר מ2,000 אמה, איך שנחשב את זה, אסור. עכשיו, כולנו יודעים, מה הדרך ללכת מרחק כפול של כ4,000 אמה, איך עושים את זה? עירוב תחומים. חז"ל לא אוהבים את הטריק הזה. יש מקרים שההכרח לא יגונה, יש מקרים שהדבר הזה אסור. אסור, או אסור או לא ראוי. או בהתרת אנשים בתחבולות של נישואים מותרים בהם, לא הצלחתי להבין את הדוגמה הזאת, למה הכוונה. אתה יודע מה, אני אביא דוגמה שמשיבות בגמרא, הגמרא דנה בה, ובסופו של דבר שוללת אותה. אדם שאין לו אישה, שהוא רחוק מאשתו, חושק בקשר חד פעמי, קשר גופני חד פעמי עם אישה. פנויה אסורה? מה הוא עושה? אין בעיה. מביא 10 אנשים, 2 עדים, מקדש אותה, נושא אותה לאישה, נותן לה שטר כתובה, חייבות שהוא מגרש אותה, ייתן לה 200 זוז,
מוציא ממנה הבטחה חד משמעית שהיא תמחל לו, שלא תתבע את ה-200 זוז האלה, עושים מה שעושים, למחרת היום הולכים לבית הדין, כותבים גט, נותן הגט, שלום. פורמלית, זה קשר מה שהבן אדם הזה עשה? לחלוטין, קשר למהדרין מן המהדרין. קידושים תקפים, ברכות, חופה, טובה, הכל כשר. הגט כשר, בשום פיקפוק. אלא מה? אפשר לקרוא למעשה הזה בשם אחר מאשר זנות? העיקר חסר מן הספר. הכל הצד הפורמלי מתקיים בשלמותו. ברית, אין פה. אהבה, אין פה. וחז"ל, הרעיון הזה מובא בגמרא, וכל מי שמבין את הסוגיה מבין שזה לא רעיון ליישום. והתרת השבות לנדרים בבני האומות, כל נושא של התרת נדרים, דבר שהוא לא רצוי, כי הדבר הנכון הוא, יכול ליצא מפי ויעשה, ולא יתחכם על התרת נדרים. כל אלה שהם עוברים אצל העיון הדיני, מבלתי השתדלות התוריה, זאת אומרת, שיתכנו לפי העיון ההלכתי שאין לו השתדלות דתית. מי שיש לו השתדלות דתית, הוא לא ירשה לעצמו את הטריקים האלה. רק מי שיש אצלו עיון הלכתי, בלי השתדלות דתית. בקטע הזה אומר רבי יהודה הלוי, אני כן מזדהה עם הטענה הקראית, שלא מספיק, הקראים, אין להם תורה שבעל פה, אין להם פורמלי, אין להם פרטי הלכה. אז מילא אצלם הטריקים האלה הם לא מתחילים, באמת הם הרבה יותר נצמדים לרוח ההלכה למוסר ההלכה כפי שהם תופסים אותו. תופסים אותו נכון, תופסים אותו לא נכון של אחרת, אבל הם נצמדים למוסר ההלכה. והרבנים נצמדים לפורמליה. אומר רבי יהודה הלוי, גם חכמים מגנים את מי שחי מתנהג על פי הפורמליה ההלכתית, בניגוד לרוחה של ההלכה. נפרט את זה אחר כך. אז הוא אומר, ושני עניינים צריך אליהם. בעצם עבודת השם השלמה, יש בה איזון בין שני מרכיבים. מרכיב אחד, כי אם תייחד העיון הדיני, תסתפק בעיון ההלכתי לבד, יעברו בגבוליו מעט תחבולות, לא ייתכן לכושרם. תמצא בתוך גבולותיו כל מיני אפשרויות לעקוף את האיסורים. אם תעזוב הגבולים של דינים אשר הם סייג התורה, ותסמוך על ההשתדלה, תעזוב את ההגדרות ההלכתיות, ותצמד אך ורק לרוח ההלכה, מוסר הנביאים, כל מיני סיסמאות מאוד מאוד גדולות ויפות, תסמוך על ההשתדלות הדתית לבדה, יהיה איזה סיבה למינות, יהיה בלבד הכל. אני זוכר כשהייתי נשוי טרי, גרתי בשכונה חרדית בירושלים, שכונת בית וגן, אז זה ככה ששמעתי שיחה בין שני תושבים בשכונה, זאת אומרת אני ראיתי מאחורי איזושהי טרסה בשכונה כמה שקי תפוזים. התחלתי לבדוק מאיפה הם, מתברר, ראיתי שמגיע מסעית, עם לוחית ערבית, פורקת את התפוזים, מחביאים אותם מאחורי הטרסה, למחרת בעוד שתי נשים ערביות, כל אחת תופסת פינה אחרת של הרחוב, ומביאה את המשקל, ומוחות תפוזים בקילו. זאת אומרת, אני עכשיו הולך לרב נויבירט, חבר הספר שמירת שבת כהלכתה, אחד מתלמידי החכמים הגדולים בשכונה, הולך לרב נויבירט, מקבל ממנו היתר, והולך לקחת את התפוזים. בינינו,
אני זכיתי להכיר את הרב נויביר באופן אישי, הייתי אצלו בבית כמה פעמים, דיברתי איתו, התכתבתי איתו, יש לי איתו, כאילו, פרסמתי פעם את התכתבויות שהיו לי איתו. אני מכיר את הרב נויבירט, הסיכוי שהרב נויבירט היה נותן להם היתר, בעיניי שואף לאפס. אבל אני נחרדתי מעצם המחשבה הזו. עצם המחשבה הזו. מה אתה רץ לרב נויבירט לבקש היתר לגזול? נניח שבאופן פורמלי יש לך היתר לקחת את השק תפוזים. השק תפוזים הזה, יש ערבי שגידל את התפוזים, הוא רוצה להתפרנס מהם, הוא רוצה למכור אותם, מחר תבואנה שתי נשים ערביות למכור אותם. נניח שהלכתית אפשר למצוא את הפרצה ההלכתית שתתיר את זה. מה אתה מחפש אותה בכלל? מה העניין ליהנות מיגיע כפיו של מישהו אחר? תהנה מיגיע כפיך שלך. לא מדובר פה בשלל מלחמה. זו הייתה תקופה מאוד מאוד שקטה ביטחונית. לא... הטענה שאין ערבים חפים מפשע, כולם מחפים על פשע, היא טענה עכשווית. הטענה הזאת אז... אמיר כהנא בדיוק, אמיר כהנא שמקום דמו, בדיוק אז נבחר לכנסת, עם כל הסגנון החריף התוקפני שלו, גם הוא לא דיבר כך. אז אין לך אפילו את הטענה שמדבר באויב. את הטענה שלא נטענה אז כל כך. אז מה? ודאי לא יודע ציבור חרדי. המגמה הזאת היא בעייתית. יש מוסר היהדות הוא ודאי לא עולה בקנה אחד עם חמדנות, ליהנות בדרכים לא הכי ישרות והגיע כפיו של הזולת. אני חייב להביא עוד דוגמה. היינו זוג צעיר, הייתי אברך בישיבה, חיינו מני עד אל הפה, וזמן קצר אחרי החתונה אנחנו מקבלים כתב מהעירייה, ארנונה, עם הצעה לקבל הנחה מאוד גדולה אם נשלם את הארנונה שנה מראש. שילמתי. עברה שנה, ועלתי עוד פעם, כתב ארנונה מהעירייה. ואז חבר שלי אומר, תשמע, תור אברך, אתה זכאי להנחה של 80%. 80%. ואת ה-20% שנותרו אתה משלם מראש, אתה מקבל עליהם הנחה של 30%, בקיצור גרושים. אז הלכתי לעירייה, עברתי את הפרוצדורה, קיבלתי את ההנחה של 30% על 20%, שילמתי, התפטרתי מארנונה, ארנונה שנתית. אבל, ואז אני אגיד, תשמע, בטעות, את הארנונה של השנה הנוכחית, שעוד לא הסתיימה, שילמתי בראש ובקש הנחה. זאת אומרת, כל הנתונים שהבאתי לך עכשיו, היו נכונים גם לפני שנה. המצב הכלכלי שלי לא קורה מאז. אותו דבר. הוא אומר לי, שילמת? שילמת, זהו. לא, אין הנחות רטרואקטיביות. ואז שנה אחר כך, כבר הייתי מצב כלכלי אחר, אבל יכולתי להשתמש בנתונים של השנה הקודמת, ולקבל את ההנחה. בשנה השלישית, הנחה שלא הגיעה לי, אבל לפצות את עצמי על ידי זה על ההנחה שבטעות לא קיבלתי. אז פניתי אל מורי ורבי רב שאול ישראלי, זכר צדיק לברכה, אחד מרבותיי בישיבה, הצגתי בפניו את הדילמה,
אז אני לא אשכח ממש אפילו את טון הדיבור שלו, את המבטא שלו. למה ללכת בדרכים לא ישרות? טוב. קיבלתי את התשובה. לא הולכים בדרכים לא ישרות. אתה יכול להצדיק את זה ואיפה... עזוב. דרכים לא ישרות. כן, אז מה זה בשר כוס, זאת אומרת, שחוט. ראינו את זה בפעם הקודמת, נחזור על זה. יחזקאל אומר, ונבלה ותפה לא אכלתי מנוריי, שלא אכלתי בשר כוס מעולם. אומר רש"י, כוס, שחוט שלא תמות, כפי שמסוכנת לי. עכשיו, מה הסיפור מה שרבי יהודה הלוי אומר, והוצאת ממון בתחבולות הדיינים, מה הסיפור? המקור של זה גמרא במסכת כתובות. אחד הדברים שבעל חייב לאשתו, זה לממן את רפואתה. נזכור, תקופה שבה לא היה ביטוח בריאות, כל טיפול רפואי היה צריך לשלם אופן פרטי לרופא, טיפולים יכולים להיות יקרים, אחת מחובות הבעל לאשתו זה לממן את רפואתה. ואז אומרת הברייתא במסכת כתובות, אלמנה ניזונת מנכסי יתומים, עכשיו, אישה שהתאלמנה, הרי חוק המדינה היום אומר, הירושה, העיזבון מחולק חצי לאלמנה, חצי לילדים, ואז באלמנה יש לה זכות מגורים בבית המשותף עד פטירתה, או עד שהיא יוצאת ממנו, עד שמתחתנת, לא משנה, עד גבולות שמחוקק קבע, אבל ואז כשהיא עוזבת את הבית, מוכרים אותו חצי לילדים. ההלכה היא אחרת. ההלכה מצד אחד הולכת לטובת הילדים, באופן קיצוני, מצד שני הולכת באופן קיצוני עוד יותר לטובת האלמנה. בסופו של דבר, אני מציע לכל אישה לאמץ את המודל ההלכתי, אם הוא את הצרכים שלה הרבה יותר. האלמנה לא יורשת את בעלה, הירושה היא בבעלותם של הילדים, אבל כל העיזבון משועבד לצרכים של האלמנה. זאת אומרת, היורשים יורשים את העיזבון על הנייר, בפועל לא יכולים לממש כלום כל זמן שהאלמנה בחיים ולא מתחתנת למישהו אחר. כל זמן שהיא במעמד של אלמנה, כל העיזבון משובד לצרכים שלה, כל הוצאות המחיה שלה, המדור שלה, הכל על חשבון העיזבון, ואם העיזבון יכלה וביום פטירתה של האלמנה לא יישאר ממנו כלום, אז הם ירשו מיליונים, אבל קיבלו אפס מאופס. והאלמנה, הצרכים שלה מסופקים או במלואם, או עד שיגמר העיזבון. אבל בעצם עומד לרשותה 100% מהעיזבון. עכשיו, מה הדינם של צורכי רפואה שלה? שזה גם כן אחת ההתחייבויות של בעלה אליה. אומרת את זה הברייתא. הבנה אם זאת נכסית במצרך הרפואה, הרי כמזונות. מה שגמליאל אומר, ויש הבחנה משני סוגי רפואה. רפואה שיש לה קצבה, נתרפאה מכתובתה, שאינה קצבה הרי כמזונות. רפואה שאינה קצבה, זאת אומרת, אישה אלמנה חולה כרונית, צריכה תרופות ב-5,000 שקל בחודש, זה רפואה שאין לה קצבה, אז זה
כמו אוכל. כמו שאישה צריכה, נניח, 2,000 שקל בחודש אוכל, צריכה אוכל, חשמל, מים וכו', הוצאות מחיה שוטפות, אז אחת מהוצאות המחיה השוטפות שלה זה התרופות שלה. אבל אם היא צריכה תרופה חד פעמית, נניח, צריכה ניתוח שעולה 100,000 שקל, הדבר הזה הוא לא מוגדר, הדין שלו לא כמו מזונות, אלא כמו משהו אחר. זה קטגוריה אחרת, ואז הרי בעלה חתם לסכום מסוים כתובה, נניח, חתם לה כתובה, סכום שהיום מאוד מאוד מקובל, 250,000 שקל, היא צריכה ניתוח 100,000 שקל, 100,000 שקל האלה מקוזזים מהכתובה שלה. היא צריך עוד כמה טיפולים רפואיים, היא צריך טיפול שיניים חד פעמי ב-50,000 שקל, גם זה משם. יש כל מיני סעיפים שיוצאים על חשבון הכתובה, הכתובה נגמרת, אי אפשר יותר. עכשיו כמובן, ליורשים משתלם להפיל כמה שיותר הוצאות רפואיות לכתובה, כי זה סכום מוגבל. אי אפשר יותר מאשר גובה הכתובה. לעומת זאת, אם זה הוצאות שוטפות, אין לזה גבול. כמה שהיא תחיה, היא צריך לקבל. ואז היה סיפור כזה. קרובו של רבי יוחנן, היה לו אשת אב, אשתו של אביו, שהיא לא הייתה אמא שלו, אמא שלו גרשה או נפטרה מזמן. אביו התחתן עם אישה אחרת, האישה הזאת הייתה צריכה רפואה כל יום. באו לפני רבי יוחנן, תהיה עצמה לעשות כבר ייעוץ משפטי. אמר להם, לכו ותקצבו לו סכום מסוים לרופא. הייתה צריכה ללכת לרופא כל שבוע ולקבל טיפול, וכל טיפול עלה סכום מסוים. אז תשמעו, תיגשו לרופא, תקבעו איתו שכר קבלני. במקום לקבוע איתו שכר פר טיפול, תקבעו איתו שכר קבלני, שיהפוך רפואה שאין לה קצבה לרפואה שיש לה קצבה. ואז תיתנו לו את הסכום הקבלני, זה יהיה על חשבון הכתובה, ואז תיפטרו מהחוב הזה. ואז אמר רבי יוחנן, עשינו עצמנו כעורכי הדיינים. משנה מפורשת בפרקי אבות, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. מעיקר מה יסבר, מלכתחילה מה הוא חשב, כשהוא נתן להם את העצה הזאת, אחר כך כשהוא התחרט, מה יסבר? בהתחלה הוא סבר, מבשרה לא תתעלם. יש לי פה קרוב משפחה שזקוק לעצה משפטית. אני בקיא בהלכה, אני יודע את הטריק המשפטי שיפתור אותו מחובו לאלמנת אביו, חובתי לדאוג לו. זאת אומרת, אדם חשוב שנה, אני אדם חשוב, לא מתאים לתת כזאת עצה. וזה, נכון שיש כאן דילמה. סתם לתת עצה לאדם שאינו קרובך, מה פתאום אתה עושה טובה לאחד על חשבון מישהו אחר, איזה חסד זה? זה בכלל לא חסד. עכשיו, כלפי קרובך יש לך מחויבות גבוהה יותר, עד שני, הטריק הזה הוא טריק לא הגון. אתה משאיר אלמנה, במצב כזה, שהיא תזדקק לאיזשהו טיפול רפואי נוסף, ולא יהיה לה. מאיפה? אז זאת דוגמה לטריק שהוא חוקי. הוא חוקי. אי אפשר לטעון שהוא לא חוקי. מה שקרה, כשר ומסריח. נראה שכעורכי הדיינים, אוהב אחד מבעלי הדיינים ומתאים זכויותיו לדיין ועורך הדין לפני הדיינים לזכותו, יקרא עורכי הדיינים, שעורך את הדיינים יהפוך לדברים לטובתו של זה. יקרא כשהשיא עצה ובסוף שנתחל. נראה לגבי עירובי תחומין,
הרמב"ם בהלכות עירובין, אין מערבין עירובי תחומין אל דבר מצווה. כיוון שרוצה ללך לבית האבל, או למשתה של נישואים, לבית פני רבו, חברו, שבא בנדרך ויצבל. זאת אומרת, כל דבר שיש בו צד מצווה. לא, אפילו גם לא מצווה שהיא חובה הלכתית גמורה, זה דבר שהוא בעל ערך. או פני היראה, כיוון שרוצה לברוך מנוגעים, ולהסתים יכול לצא בזה. אם נראה שלא לאחד מכל דברי הרשות, זה עירוב. אבל לכתחילה, לא עושים עירוב תחומין ללא צורך משמעותי שמצדיק את זה. עכשיו, מי שמרחיב מאוד על העיקרון הזה, זה אחד מגדולי ישראל, שחי באותו אזור שבו חי יהודה הלוי, כשני דורות אחריו, 2-3 דורות אחריו, זה הרמב"ן. הרמב"ן מתייחס לשאלה הזאת בארבע דוגמאות שונות בתורה. הדוגמה הכי מפורסמת, מצוות קדושים תהיו. הרמב"ן אומר כך, בעניין, כי התורה הזהירה בעריות ומאכלים אסורים, והתירה הביאה איש ואשתו ואכילת בשר ויין. אם כן, נמצא בעלת תאווה מקום להיות שטוף בזימת אשתו, נשיו הרבות, להיות בסובי יין וזוללי בשר למו, לדבר כרצונו בכל הנבלות, שלא יזכר סוס בתורה, לא כתוב בתורה שאסור לנבל את הפה. והנה נבל ברשות התורה. אני זוכר, לפני הרבה שנים, תרמתי בהוראת קבע לאיזשהו מוסד תורני, וקיבלנו מתנה. מתנה שקיבלנו הייתה שוברי הנחה לכל מיני בתי עסק. אחד מהם, בית עסק בירושלים, שמה שמו? המזללה. הערת כוכבית, כשר למהדרין מן המהדרין. זה באמת כשר? באמת ראוי להשתמש בשובר הזה, וללכת לבלות בהמזללה? רק להיכנס למקום הזה, זה בושה וחרפה. נבל רשות התורה. אומר רמב"ן, ובפרט בה כתוב, אחרי שפירט האיסורים שעשה אותם לגמרי, מצווה בדבר כללי שני פרושים מן המותרות. אם את במשגל, כן, שאמרו שלא יתן דרך מצווה מצווה משותים כתרנגולין, לא ישמש לכפי הצריך וקיום מצווה ממנו, מצווה זה לא רק פרי ערבייה, זה גם כל מה שנחוץ לחיזוק הקשר הרגשי בין איש לאשתו. ההלכה היא לא צמחונית ולא מעודדת נזירות במובן הנוצרי שלו, אבל במינון יש הלכות צניעות וגדרי קדושה, ושאחד מהם, שהקשר הגופני בין בני הזוג צריך שיהיה ברצון שניהם ובשמחתם, ולא שאחד מאלץ את השני. אחד מגבולות הקדושה, יש הרבה גבולות של קדושה. בתוך הגבולות הללו, מצווה. מחוץ לגבולות הללו, לא הכל אסור, אבל לא ראוי. ויקדש את עצמו מנהיין במיעוטו, כמו שקרא כתוב בנזיר קדוש. יזכור הרעות, נזכור במין בתורה, בנוח ובלות. האם יש איסור להשתכר? אין איסור. אין, לא כתוב בתורה שאסור להשתכר. האם זה ראוי? ופורים, יש דיון. האם באמת יש מצווה לפסום מיד ולא ידע? אדם קורא בהם פוסקים שלא. האם ראוי? יש אנשים שבאמת מקדם אותם בעבודת השם, אז הם באמת, כשמשתכרים הם באמת עושים דברים טובים שלא מצליחים לעשות כשהם פיקחים, בסדר, ראוי. ואם הם עושים שטויות,
ודאי אם זה גורם להם לנהוג באלימות, גורם להם שלא לבר ברכת המזון, שיתפלל כראוי, ללכת הפה, לעשות תאונה, אם זו התוצאה, זה אסור. זה אסור. לא מתאים. לכן נפרש לעצמו מן הטומאה. הטומאה שהוא לוקח את הדוגמאות שהקראים התהדרו בהן. זאת אומרת, מה שהקראים הוציאו מפשוטו של מקרא על פי האינטואיציה שלהם, אנחנו מגיעים לאותה מסקנה מתוך הבנה של רוח ההלכה, אלא שבניגוד לקראים שמגדירים את זה כהלכה גמורה, אנחנו מגדירים את זה כלפנים משורת הדין, כמעשה ראוי, כהתנהגות ראויה. בחור שנקרא הנזיר קדוש בשמורת מתורת המת גם כן, זה משמור פיו ולשונו מתגאל בריבוי אכילה הגסה, מדיבור הנמאס, עניין שהזכיר, כעניין היה כתוב בכל פה דובר נפלה, ויקדש עצמו בזה כשגל לפרישות, כמו שאמרו על רבי חייא, שלא סך שיחה בתפילה מימיו. ואלו וכיוצא בהם המצווה הזאת הכללית, המצווה הכללית קדושים תהיו, ושפרד כל העבירות שמסורות לגמרי, עד שייכנס בכלל זאת הצוואה, בכלל הציווי הזה, הנקיות בידיו ובגופו, גם להקפיד על ידיים נקיות וגוף נקי, לחוץ ידיים, במים וסבון מדי פעם, להתקלח כל יום, כמו שאמרו, והתקדישתם, אלוהים ראשונים, ואתם קדושים על המים האחרונים. כי אף על פי שאלו מצוות מדבריהם, עיקר הכתוב וכיוצא בזה יזהיר, שנהיה נקיים וטהורים ופרושים מהמון בני אדם שמלכתחילה עצמם ממותרות וחיובים. וזה דרך התורה לפרוט ולכתוב וכיוצא בזה. כי אחרי אזהרת פרטי הדינים בכל משא ומתן שבין בני אדם, לא תגנוב ולא תגזוב ולא תנו שאר האזהרות, אמר בכלל, ועשית ישר והטוב. שיכניס ביעשה היושר והשוויה, זאת אומרת, השוויה זה האיזון, כל לפנים משורת הדין לרצון חבריו. כן, השבת, עשה מחבלה והתרחים בעשה כללי שנאמר את השבת. זאת אומרת, יש לנו את כלכות קדושה, ספר קדושה של הרמב"ם כולל כלכות מאכלות אסורות והלכות איסורי ביאה, כל מה שקשור בהנאות הגוף, בא הרמב"ן ואומר, מי שלומד את כל הלכות איסורי ביאה וכל הלכות מאכלות אסורות, מקבל, מתעצבת אצלו תודעה, שאנחנו מגבילים את האכילה, שאנחנו מגבילים את המיניות, לא שוללים אותם, מגבילים אותם. והוא מסיק מזה, שמהי רוח ההלכה? רוח ההלכה היא להגביל. לא לזלול ולא להיות מכור למין. זו גישה שעולה מסך כל ההלכות, סך כל איסור פנויה ואיסורי עריות ואיסור נידה הכל ביחד נותן, מעצב את התודעה הזאת, שהיא רוח ההלכה. ואז אדם שאומר רק רגע, אני מקיים רק את ההלכה הפורמלית, רוח ההלכה מעניינת את הסבתא שלי, הוא מבטל מצוות עשה דאורייתא, קדושים תהיו, לדעת הרמב"ן. הרמב"ן אומר את אותו עיקרון לגבי השביתה בשבת ויום טוב. אפשר שאלה. אדם שלקח עט, הרים אותו בשבת ברשות היחיד, הניח אותו ברשות הרבים, או עט היה מונח ברשות הרבים, הרים אותו, הלך איתו 2 מטר, הניח אותו. מה דינו? חייב סקילה. איסור דאורייתא, הוא חילל שבת דאורייתא. במזיד, עם 2 עדים והתראה חייב סקילה, ושוגג חייב להביא קורבן חטאת.
לקנות כבש שעולה כמה אלפי שקלים, לעלות איתו לבית המקדש, לשחוט, להתוודות. כולה הרים עט קטן ששווה פחות מ10 שקלים, הרים, הזיז 2 מטר, הניח. בורר. גרגר אחד, אבן קטנטנה, גרגר אחד של אפונה, היה בתוך צלחת אורז, שלחתי את היד, הוצאתי את גרגר האפונה הזה, שמתי אותו בצד, איסור דאורייתא בוררה. מה עשיתי? כולה, מה עשיתי? והרי אם הייתי עושה אחרת, אוכל את האורז ומשאיר את הגרגר האפונה במקומו, לא הייתי לו שום עבירה. אוכל בתוך פסולת, אוכל ביד ומיד, מותר. רק. על זה חילול שבת? כן. לעומת זאת, אדם אחר, הוא בדיוק עבר דירה. יש לו בקומה למטה 50 קרטונים של ספרים. הספרייה שלו נבנתה כבר ביום שישי, בקומה למעלה. שבת יש לי עם חופש. מהבוקר עד הערב, מרים קרטונים של ספרים, כל קרטון, לפי הסדר, מוציא את הספרים, שם אותם במדף. לא ברר אף ספר, שום ברר. קרטון, לפי הסדר. מתנשף, מזיע. איזה איסור עבר? איסור דאורייתא? ודאי שלא. איסור דרבנן? איפה זה כתוב? איפה כתוב שזה אסור? אומר רמב"ן. נראה לי שמדרש הזה לומר, שנצטווה מן התורה להיות לנו מנוחה ביום טוב, אפילו מדברים שאינם מלאכה. לא שיטרח כל היום לדאוג התבואות, לשקול הפירות ומתנות ומלא חביות יין, ובנות הכלים וגם האבנים מבית לבית ומכל מקום, ותהיה מוקפת חומה ודלתות נעולות בלילה, שאז אין איסור הוצאה מרשות רשות. אז יהיו עמוסים על החמורים ואפיין וענבים ותאנים וכל מסע יביאו ביום טוב, יהיה השוק מלא לכל מקח וממכר, תכנו פתוחה והחלבנים מקיף, השולחנים, הבנקאים על שולחנם, והזובים לפניהם, צריך חלפני כספים, בשביל לתמוך בפעילות של השוק. והפועלים מבקשים ממלאכתם, מזכיר אותם ככל הדברים האלו וכיוצא בהן, והותרו הימים האלו, ואפילו שבת עצמה, שבכל זה אין בהם שום מלאכה. הכל בסדר, מותר. אמרת תורה, שבתון, יהיה יום שביתה ומנוחה ליום טוב, וזה פירוש טוב ויפה. כמו שאמר הנביא, וכי בתום לעשות דברר מצורך הפסחה ודבר דבר, שבת שבתון יהיה לארץ, שבתה שמנוחה של הכל שבעבוד אותה כלל. זאת אומרת, מי שיעבוד בשבת, או בחג, או בכל המועד, כרגיל, מבלי לעבור על שום עבירה פורמלית, עבר על מצוות עשה דאורייתא שבתון. שאלה חטאית שאני נשאל מדי פעם. בהנחה, הרי בכל המועד, מותרות מלאכות רק דבר האבד, צורך המועד וכדומה. אישה שהמקצוע שלה זה מזכירה. יושבת כל יום במשרד, עם המחשב, ומקבלת נתונים ומקלידה אותם. איזה איסור עבר? פורמלית, כלום, מותר. אבל יש לילה עד כל המועד. היא עבדה כרגיל. ועברה בזה על איסור, ייתכן מאוד שיש בזה איסור שבתון דאורייתא. סטודנט רוצה לנצל את חול המועד, לכתוב עבודות, הכל במחשב, הוא לא כותב את היד, אין בזה, כזה המחשב, זה לא אחת מלמד את אבות מלאכה, לא דאורייתא, לעניות דעתי אפילו אין בזה איסור דרבנן.
אז אם הוא יושב ככה להנאתו וחצי שעה ביום מקליד, מתקדם בעבודה, כי הוא פשוט נהנה מזה, וצוחק בשמחת החג, סחטן. אבל אם הוא יושב 14 שעות ביממה לכתוב עבודה, לא כי זה דבר העבד, זה פשוט כי הוא רוצה לנצל את החופשה של כל המועד בשביל להתקדם בכתיבת העבודה, ולפנות לו את הימים הבאים אחר כך בשביל לעבוד, בשביל לא יודע מה, אוכל את כל המועד. טוב, הרמב"ן אומר בשמיטה, מי שיעבוד בשנת השמיטה כרגיל, מבלי לעבור על אף אחת מהמלאכות שהתורה אסרה בשמיטה, עובר על מצוות עשה דאורייתא שנת שבתון יהיה לארץ. והדוגמה הכי חזקה, בספר דברים, עשית הישר והטוב בעיני השם. אומר רמב"ן, הכוונה בזה, כי מתחילה אמר שתשמור חוקיו ועדותיו כאשר ציווה, ואתה יאמר גם אשר לא ציווך, תן דעתך לעשות הטוב והישר בעיניו, כי הוא אוהב הטוב והישר. וזה עניין גדול. ושאי אפשר להזכיר בתורה כל הנהגות האדם משכניו ורעיו, וכל מסעו ומתנו ותיקוני יישוב המדינות כולם. אחרי שהזכיר מהם הרבה, כגון לא תלך רכיל, לא תיקון, לא תיטול, לא מדענם רעך, לא תקרא חרש, מצוות עקור וחצה בהן, חזר לומר בדרך כלל שיעשה טוב וישר בכל דבר. אז שיכנס זה הפשרה ולפנים משורת הדין. מה זה הפשרה? כשלפעמים באים אליי אנשים לדין תורה, אני עושה פשרה ביניהם. אז לפעמים פשרה, במצב שבו קשה להכריע. אז זה ברירה, אתה יודע מה, אף אחד לא יצא עם כל תאוותו בידו, בוא נעשה חצי חצי. אפשרות. אבל הפשרה יותר אמיתית, להגיד דבר כזה. מבחינה פורמלית, אם נגיד ייקוב הדין את ההר, התוצאה תהיה X. אבל, עוד לפני שאני בכלל מתקרב לתוצאה הזאת, אני מציע לשני בעלי הדין, תשמעו, אם נלך לקרוב הדין את ההר, יכול להיות אני עוד לא יודע מי זה, אחד מכם יהיה מרוצה, השני ירגיש שהוא נדפק, והאמת היא שמבחינה מוסרית, גם מבחינה פורמלית, ההכרעה תהיה לכאן או לכאן, מבחינה מוסרית, יש הרבה אמת בטענות של שני הצדדים. בואו נעשה איזשהו שקלול בין המסקנה הפורמלית ובין הטענות המוסריות. ואז התוצאה, זה מושג שנקרא בהלכה, בפסיקה, פשרה קרובה לדין. זאת אומרת, אם על פי הדין 100% לראובן ושמעון 0, אבל גם לשמעון יש טענה מוסרית חזקה, אז אני אגיד שהוא ישלם 2/3. הטענה המוסרית של שמעון, המשקל שלה יהיה שליש מהתביעה. והצדק הפורמלי של ראובן, הוא לא ייתן לו 3/3, ייתן לו 2/3 מדבר. לפעמים פשרה של 2/3 לא נראית הוגנת. עשיתי פעם פשרה 3/4. הנטייה גם המוסרית הייתה יותר חזקה לצד אחד, אבל עדיין הייתה טענה מוסרית די משמעותית לצד השני שאי אפשר היה לדחול אותה לחלוטין. ולפעמים, באמת כשאין, לפחות ככה אני עושה, שאין שום טענה מוסרית, אין שום היגיון בטענה של אחד מהצדדים. הוא אומר שרם בהיגיון שלו, אבל מופרע לחלוטין. הצד השני, זה העניין התובע, צודק לחלוטין, צודק משפטית, צודק מוסרית. הטענות של הנתבע לא מחזיקות מים בכלל. טוב, כזה אני לא אציע פשרה, הפשרה תהיה לא הוגנת. אז אני לא מגיע למסקנה הזאת, כי ייקוב הדין את ההר. כי לא רק הדין, גם לפנים משורת הדין, תומך באותה מסקנה.
אבל כאשר המשפט והמוסר לא עולים לגמרי בקנה אחד, אנחנו נותנים משקל לשיקולי לפנים משורת הדין, וזה הפשרה. כל מה שהזכירו בדינא דבר מצרא, מה זה דינא דבר מצרא? שאלה מאוד מאוד מעשית. אדם משכיר דירה. בן אדם חתם חוזה שכירות לשנה. הסתיימה השנה, והמשכיר מחליט משיקוליו הוא שהשוק השתנה וצריך לעלות את המחיר ב5%, כי מחירי השכירות באזור עלו אפילו ב10%, הוא מעלה רק 5%. הוא פונה לסוחר הקיים, שאתה אומר, תשמע, אני מעלה את המחיר ב5%, 10%, לא משנה, אני מעלה את המחיר. יש לך שתי אפשרויות, או להסכים, או לחפש לך דירה אחרת. אומר הסוחר, אתה יודע מה, תן לי לחשוב. הולך המשכיר, ואתה מפרסם את הדירה. מגיע אדם אחר, מוכן לשלם את ה10% תוספת. משכיר, מספר לסוחר, הנוכחי, אתה יודע מה, אם זה המצב, אני מוכן לתת לך את ה10%. מצאת בכל מקרה מישהו מוכן לתת לך 10%, אני אתן לך את ה10% האלה. אני רוצה להישאר. לפי ההלכה, חובת המשכיר להשאיר את הסוחר הנוכחי. אסור לו להוציא אותו ולהכניס מישהו אחר. כמובן, אם הוא מוכן לתת 15% יותר, והוא מוכן לתת רק 10%, דירה להשכרה זה לא גמ"ח. אז שהסוחר ימצא דירה אחרת זולה יותר, שמתאימה לו, זה הלכה שנגזרת בדינא דבר מצרא, או יש בדינא דבר מצרא זה השכן. יש לי שאלה מאוד מצויה בקריית ארבע, נבנה שם דירות נורא קטנות, דירות של 3 חדרי שינה קטנים, וכשמשפחות קטנות, כשחמי וחמותי נכנסו לגור בדירה בקריית ארבע, תשל"א, תשל"ב, היו להם בסך הכל 4 ילדים, 3 חדרי שינה, 3 חדרי שינה, סלון מטבח, דירה נהדרת, אבל בינתיים נולדו להם עוד 4 ילדים. דירה קטנטנה. מה, דבר מאוד מאוד מקובל בקריית ארבע. אנשים קנו את הדירה הצמודה. או מכרו את הדירה הזאת, וקנו בבניין סמוך 2 דירות צמודות שעמדו למכירה. עכשיו, חמי וחמותי, הדירה שלידם התפנתה, קנו גם אותה, פרצו את הקיר בין שתי הדירות, פרצו את הקיר בין המטבח לבין אחד החדרים, תפילו את המטבח, פרצו דירה גדולה שמתאימה לגידול של 8 ילדים. הדוד שלי גידל 13 ילדים בשתי דירות מצורפות. עכשיו, יש לך אדם שמשפחתו גדלה, והוא רוצה לקנות את הדירה הסמוכה. והדירה הסמוכה, את הדירה שלו במחירה. פי הלכה, כל זמן ששני הקונים מציעים את אותו מחיר, הוא חייב להעדיף את הקונה, את השכן. למה? אתה לא מפסיד כלום, אבל הוא מרוויח המון. יש ניקון. זה אי אפשר לטעון שמצד הדין אתה חייב, יש לו זכות לזה. ועשית ישר וטוב. אני אביא עוד סיפור. כשהייתי העורך שכתב את צוהר, אז קיבלתי מאמרים תלמידי חכמים,
מציבורים שונים, קיבלתי מאמר על זכויות יוצרים בהלכה. וכותב המאמר רצה לטעון שההלכה לא מכירה בזכויות יוצרים. ושמותר להעתיק תוכנות מחשב לשלם. אם רק יש לך דרך לפרוץ את ההגנה ולהעתיק, תעתיק. זה לא נקרא גניבה, כי מה לקחת ממנו? לקחת ממנו חפץ ששייך לו? התכתבתי עם אותו רב. אמרתי לו, אבל יש פה חוסר הגינות משווע. בן אדם השקיע הרבה כסף, יצר תוכנה. הוא מחזיר את ההשקעה ומקבל את שכר טרחתו מזה שהוא מוכר עותקים של התוכנה הזאת, ואתה מעתיק, נהנה מפרי עמלו בלי לשלם לו. זה לא הוגן. כותב לי אותו רב, מה זה לא הוגן? תראה לי איפה זה כתוב. לא התווכח איתו. לא הבנתי שאין טעם. אבל מה הייתה התשובה שלי? תוך לו את הרמב"ן. עשית ישר וטוב. זה ישר וטוב? ליהנות מפרי עמלו של הזולת בלי לשלם לו? יש פוסקים אחרים שמצאו דרך לעגן את זה משפטית. חוץ מזה גם יש חוקי מדינה, מדינה זה מחוץ הדין. יש חוקים בינלאומיים של זכויות יוצרים. דין דמחות הדין זה משהו שאפשר לדחות אותו בקנה. כן סעיף מקביל בשולחן ערוך. אין סמכות למדינה לחוקק חוקים. כל דברים האלה זה דוגמאות. נכון, זה לא, גם אם אני לא מוצא את הסעיף ולעשות את זה באופן פורמלי, יש לי ועשית ישר וטוב. אומר רבי יהודה הלוי, בעצם ההלכה הרבנית מכילה בתוכה גם את העקרונות המוסריים והאינטואיטיביים של הקראו. אלא מה? היא מקפידה מאוד על ההבחנה הברורה בין דין לבין לפנים משורת הדין. דין, לקרוא הדין יטהר, לפנים משורת הדין תלוי בהרבה מאוד שיקולים, שהוא הדין הדבר מצרע, לא דין מוחלט, יש מקרים שהוא חל, יש מקרים שהוא לא חל, ויש בזה עצמו הרבה מאוד פרטים, והבחנות בין מקרה כזה למקרה אחר. גם הגיע אליי ביישוב, הגיע לי פעם שאלה שמישהו טען שמישהו היה חייב לו משהו בדין הדבר מצרע, ואני עיינתי בסוגיה וכתבתי מסקנה שדין הדבר מצרע לא חל באותו מקרה, בנסיבות המיוחדות שלו, וברור שכשמדובר בדין, אז הדברים הרבה יותר חדים ונוקשים, כשמדובר לפנים משורת הדין, אז מרחב שיקול הדעת, להבחין בין הקשרים שונים לסיטואציות שונות, הרבה יותר גדול. אז ערב טוב, וניפגש בעזרת השם בעוד שבועיים. תודה רבה.